חיים, גם לאחר שהגוף לא פועל, רוחנו ממשיכה להשפיע ממרומי. שיש בשביל מה מנצחים את הגוף, זה בסדר לפחד, לא כולם יכולים לעמוד בזה. ארץ ישראל היא לאמיצים, לעשות הכל בשקט, בלי שידעו, בנועם, בצנעה. ככל שתתחזק גם ההכרה בחובה להיות טוב, להוסיף טוב בעולם. עד קצה היכולת, ועוד קצת. ענווה, נתינה, מנהיגות. בוא נוריד את הפאניקה, לחיות את הגאולה, שזה יזרום רע בפנידים. של מעלה, המכסים קירות וחותרים לבבות, בכל פינה סטיקרים נמצאים.